ספידה. אפשר להתחיל את הוולוג סוף סוף. בוקר טוב משפחת הרסוב, מה קורה? תראו את כל הירוק, כל הטבע פה מסביב. בוקר טוב, בוקר טוב למשפחת הרסוב, בוקר טוב. בוקר טוב למיילו, הנינג'ה הראשי. בוקר טוב לג'וזף שהיום הולך להיות בנינג'ה ישראל. בוקר טוב למשפחת גל, לכן ולבנות. בוקר טוב לאמושי שלנו, בוקר טוב לריו שהוא בעצם הסיבה שהגענו, הכוכב הראשי, הבוס הגדול, שלכבודו הכינו ארוחת בוקר כזאת מפנקת. אז משפחת הרסוב הגענו למושב אורות, ג'וזף רשם בהתחלה בווייז אורים ובגלל זה התעכבנו, כי הוא הביא אותנו למקום אחר בכלל כמעט. הגענו בעצם לכן גל שהולכת לצלם אותנו היום צילומים משפחתיים, אבל לפני הכל היא הולכת לצלם את הבוס הראשי, מה היא לורד ממנו, של מדינת ישראל, הלא הוא ריו. הנה הקטע של חריה, תראה, וואו. את יודעת שהם רוצים לישון פה היום? באמת? גם אתה מיילו? שמחובר בברית לאימא? מי שישן צריך לקום בבוקר ולטפל בפרות, כן. תראו את הילדה הזאת, איזה פינוקים. מי זה? איך הוא כבר קיבל הפתעות? שהוא עוד לא יצטלם? וזה חיוך הזה אני מתה ממנו! עלינו לפני כולם לקבל הצצה לסטודיו. תסתכלו פה, ריו הולך להצטלם, הבייבי בוס, תראו, יש לו מזומנים, ותראו כמה אוטפיטים חמודים יש לכם פה, וואי. הכוכב מגיע עם סטייליסטית צמודה. הופה, איזה כיף. מה את עושה, אמוש? הם תופסים את הבועות? היי, חיים שלי. מי זה, מי זה? וואו. אמא עושה לך סטיילינג אש. אש. מה נראה לך שאתה תראה יותר טוב מאבא, אבא יראה יותר טוב ממך? אני. ברור. מי זה אבא החתיך הזה? מי זה הילד? הקרוניקי ג'י הזה? זה סופרמן. הנה מה היא מסדרת את אמוש קצת עם ספדון הדוגמנית של הבית. אני לא יכולה לחשוף לכם, עדיין הולך ללבוש את תלבושת הבייבי בוס שלו לכבוד הסמש דה קייק. איזה הוגה, וואי. הבגד שכן דאגה לריו, תסתכלו את ההדפס, והאוברול שאני הבאתי לאימא, לאמושי לתמונה. אמא, תראי, את מתואמת ריו לגמרי. מי זה החתיך הזה עם הכתר? מי זה? מלא. עוד. היי! ריו? איפה אימא? היי, אבא! כן! לה, אפצ'י! ריחתי! Thank you.
את מה? את העונה. אתה לא רואה שהיא מפורקת? אפשר לפרק אותה עדיין. מה היא לא? מה אתה עושה? לוקח מהרגל שלו. יכול להיות שראיתי נכון? יש לך עוגה ענקית לידך ואתה אוכל מהרגל? שיוואר עדיקה, אנחנו נפרדים מהחברים שלנו, מיכן המהממת שעשה עבודה מדהימה, אימאלה איזה תמונות אני כבר מחכה לראות, אימאלה, רק בשביל התמונות היה שווה ללכלך את כל השיער בעוגה, ביי, נשיקות, תודה על האירוח, אוהבים אתכם מלא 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 מלא.